היום דיברתי עם לקוחה שהזמנתי אותה להרצאה שאנחנו עורכים, והיא אומרת לי, אני לא מגיעה יותר. אמרתי לה, למה? היא אומרת, אתה לא מאמין מה קרה לי אתמול. אמרתי, מה קרה לך אתמול? היא אומרת, כשיצאתי מהמשרדים שלכם והייתי בדרך הביתה, אז כשהייתי ליד התחנה המרכזית בתל אביב, שפשף אותי אוטובוס, אני לא מגיעה יותר לאזורים האלה. עכשיו, אני מבין שהיא התרגשה מהסיטואציה, אבל בוא נחשוב רגע בהיגיון, ובאמת, אני לא שופט אף אחד, אבל אני רוצה להסביר לכם מה ההבדל בין החלטה רציונלית להחלטה שהיא לא רציונלית. החלטה רציונלית זה לצורך העניין, אני לא יוצא בגשם בלי מטריה, כי אני נרטב. החלטה לא רציונלית זה לצורך העניין אם נפגעת בגלל משהו שהוא לא באמת קשור לזמן, לצורה, למקום, לאירוע, או לכל דבר אחר. למעשה היא חסמה מעצמה אפשרויות גדולות מאוד להגיע לתל אביב, או להגיע לדרום תל אביב, או למרכז תל אביב, בגלל שאוטובוס שפשף אותה. האם אוטובוס יכל לשפשף אותה בנס ציונה, רחוב אותו ראשון? ההחלטה היא בהחלט כן. אבל זה מה שקורה, תשימו לב שיש אנשים שכשקורה להם משהו, הם שמים מלא מלא חומות סביבם, בהנחה שזה יגן עליהם מזה שהתקלה לא תחזור על עצמה. אבל במקום לבודד את הגורם האמיתי לתקלה, שיכול להיות שאולי היא לא שמרה מספיק מרחק, לא הסתכלה במראות, נהג האוטובוס היה שיקור, או היא נסעה בנתיב לאוטובוסים בלבד, הולך תדע מה, אולי סתם איזה הולך רגל להבהיל את הבן אדם, וכתוצאה מזה פגעו בה. היא החליטה שהמסקנה היא, זה אפילו לא קרה אצלי ברחוב או בבניין שלי, אלא היא יצאה, הייתה בדרך, התרחקה מרחק של 7 דקות נסיעה ליד התחנה המרכזית, ושם פגעו בה. בטוח אתם מכירים אנשים שקיבלו כל מיני החלטות לא רציונליות כאלה. אני מכיר מישהו קרוב אליי שאומר, אני לא נכנס לתל אביב עם אוטו. למה? כי בתל אביב זה בעיה למצוא חניה. אני אומר, אבל אצלי בבניין יש חניה. זה הבניין שלי. כמה חניה שאתה רוצה. לא, אני לא נכנס לתל אביב עם אוטו. אז תשימו לב, אתם לעצמכם, עזבו לי אצלכם, כל אחד והחיים שלו. שימו לב לעצמכם, בפעם הבאה שאתם מקבלים החלטה, אם זו החלטה רציונלית או אמוציונלית, האם אתם מקבלים איזה כלל שהוא לא באמת הגיוני, או שאתם מקבלים החלטה הישרדותית והשגתם את המסקנה האמיתית. אז לצערי הרב, איך אומרים, אני אמרתי לה בכיף וויתרתי, כי אני לא פה לשנות כל בן אדם, אני פה לשנות את מי שרוצה באמת להשתנות ורוצה עזרה. אם אתם רוצים לעזור לבן אדם לשנות החלטה לא רציונלית ואמוציונלית, אתם מוזמנים לתאג אותו בסרטון. אם אהבתם, לכו רגע לגוגל, חפשו ייעוץ עסקי, תרשמו לנו 5 כוכבים בגוגל, אני מקבל באופן אישי את כל הדברים היפים שאתם כותבים, ואני ממש שמח לראות את זה. שיהיה אחלה יום, ביי ביי.